ובכן, צופים יקרים, ארגון ענפים, הארגון הנפלא של הגאון הגדול, הרב גל כהן שליטה, במסגרת התוכנית, כמו שאתם רואים על גבי המסך, שאל את הרב, אנוכי, עבדכם, יהודה שוקרון, והרב, הגאון, הרב נריה ברבי, שליטה, חתנו של הרב יגאל כהן, שזכו כולם לחיים ארוכים וטובים. אנחנו שואלים שאלות בהלכה שאתם הפניתם לנו בכוכבית 2381, כוכבית 2381, עשו את זה כמה שיותר, תחייגו לכוכבית 2381, עוד מעט תוכלו גם לכתוב בצ'אטים לכוכבית 2381, זה בעבודת שדרוג, מה שנקרא grade up, מה שנקרא באנגלית. אז כוכבית 2381, בית ההוראה, שישיב וישתדל בעזרת השם לכל סוגי השאלות, מכל כיוון, מכל סוג שהוא. הבאנו את המיטב שבהם, וכמובן, כבוד הרבנים החשובים שנמצאים בבית ההוראה, דואגים לחזור אישית לכל אחד ואחד עם פניותיו, משתדלים על כל פנים. אנחנו רוצים עם השאלה הראשונה לגשת ולשאול, שואל צופה או שואלת צופה, שמעתי שיש בעיה לישון עם נעליים, האם זה נכון? הייתי מכניס עוד סעיף, אם אני חייל ואני נמצא בפעילות מבצעית, כן, לא, מה הם הלילוצים, או סתם ככה בן אדם בנורמטיבי, מה שנקרא, רוצה עכשיו לצאת בשמונה בבוקר, והוא יודע שהוא יתעכב או עם עינה לעליים וכו', רוצה לישון עם נעליים, נוח לו, אין בסדר, הוא עובר את העניין. אז כאמור, האם יש בעיה לישון עם נעליים, האם זה נכון שיש בעיה כזאת? התשובה היא שכן. דבר ראשון, בדרך כלל יש בעיה או עם האמא או עם האישה, הם לא מסכימים לעלות עם נעליים למיטה, מה שאני יודע. זה גם עושה ריח בגרביים, אז לא מומלץ. כל אמא נורמלית, מה שנקרא. כל אישה נורמלית. אבל מבחינה הלכתית, האם יש בעיה? אז הגמרא מסכת יומא, בדף ע"ח, עמוד ב', הגמרא שאומרת שאסור לישון עם נעליים. שם מפורש בדברי הגמרא שיש בעיה עם שינה עם נעליים. בעיה רוחנית? בעיה רוחנית, כן. בגלל הרוח הרע ששורה, זה יכול להזיק לאדם. הגמרא לא מפרטת, אבל נאמנים עלינו דברי חז"ל. זה עוד אחד מהדברים על פי הקבלה, על פי הסוד, שאנחנו בעצם לא מבינים בדיוק מה הטעם, אבל בגלל שבשינה שורה על האדם רוח רעה, רוח טומאה, אז הוא צריך להסיר את הנעליים. זה, אתה יודע, מסוג הדברים שפחות אנחנו מבינים, זה יותר המיסטיקה התורנית. אבל ככה כתוב בגמרא, ואם כתוב בגמרא, אז אנחנו ודאי חייבים וצריכים לעשות את זה. אז זה נכון, יש מקור לכך שלא לישון עם נעליים. אבל כל זה מדובר בשינת קווה על מיטתו בלילה. כותב בספר פאת שדך סימן למד זין, אדם שיושן שינת הרי, באמצע היום מנמנם קצת על הספה, יכול גם מנמנם על המיטה, אבל לא שינת קווה של הלילה. רבע שעה, חצי שעה. רבע שעה, חצי שעה, יכול להיות גם שעה. אבל זה לא שינת קווה, הוא מנמנם קצת, וצריך לקום, זה על הספה, אם זה על המיטה, ואין לו כוח להוריד את הנעליים, להחזיר אותם. בכזה אופן, הדבר הוא מותר. כל האיסור זה שזה שינת קווה, שהוא הולך בלילה לישון עם הנעליים. אבל אם זה שינה ארעית, שעה, 40 דקות, ככה שהוא רק רוצה להחליף כוחות, להתרענן באמצע היום, אין בזה בעיה, אין בזה חשש. ואותו דבר גם כן לחיילים או בחורי ישיבות שרוצים לנמנם, נגיד חייל בין משמרת למשמרת, רוצה קצת לנמנם בישיבה או בישכיבה ככה על השולחן או דברים כאלו, או בחורי ישיבות שיושנים קצת על הסטנדר, אין בזה בעיה, יכולים לנמנם ולנוח שינת ארעי, זאת אומרת שינה זמנית, לא קבועה, עם נעליים, אין בזה חשש. כמובן, דוגמה קיצונית, אם מדובר בפיקוח נפש, חייל עכשיו במערב או משהו כזה, ודאי, או שהוא ישן והוא אמור להיות מוקפץ באיזה כיתת כוננות, ודאי, ודאי, לא נאמר על זה. כל הדברים פה, זה הכוונה היא באופן נורמטיבי, כן, שגרתי, ודאי. יישר כוח גדול, הרב, אנחנו רוצים לשאול את השאלה הבאה, מתי אפשר, שאתם הצופים כמובן שלחתם, מתי, עד מתי אפשר לברך את ברכות השחר? שאלה יפה, עד מתי אפשר להגיד ברכות השחר? אז התשובה היא, פוסק מרן רבנו עובדיה בשו"ת יחווה דעת חלק ד' בסימן ד', שאפשר לומר את ברכות השחר כל היום. כל היום, מהבוקר עד הלילה אפשר להגיד ברכות השחר. יש כאלה סוברים שאפשר להגיד את זה גם בלילה, אנחנו פוסקים שבלילה לא להגיד את זה, אבל עד הלילה פוסק המאמר מרדכי בסימן ו' סעיף קטן י' שאפשר, וכך פוסק מרן רבנו עובדיה ועוד רבים מהפוסקים, אפשר להגיד את זה כל היום. לכן אם שכחת לפני התפילה, או את גם אחת כזאת שנגיד לא מתפללת שחרית, מתפללת רק מנחה או מתפללת רק ערבית, מתפללת תפילה אחת ביום, והתעכבה קצת עם ברכות השחר, הייתה טרודה עם הילדים, כל היום אפשר לברך את ברכות השחר. רק צריך לשים לב לנקודה מאוד מאוד חשובה שפוסק אותה מרן רבנו עובדיה בסימן שלאחר מכן, בסימן A, באותו מקום, שאם שכחנו להגיד ברכות השחר והתפללנו תפילת שחרית, לאחר מכן אי אפשר לחזור ולהגיד את ברכת אלוקיי נשמה ואת ברכות התורה. שתי הברכות הללו אנחנו מפסידים אותם. כי
למה? כבר בירחת כי בתפילה, כבר בירחתי את זה בתפילה. כבר. בדיוק. בגלל שיש לנו ברכות קריאת שמע, את ברכת אהבת עולם, או אשכנזים אהבה רבה, שם בעצם כבר כלול ברכות התורה, אז ברגע שאמרת את זה, נפטרת מברכות התורה, וגם לגבי אלוקי נשמה, אתה פותר את זה בתפילת עמידה, יש לנו מחיי המתים, בברכת מחיי המתים אנחנו בעצם פותרים את אלוקי נשמה, ולכן את שני הברכות הללו, יותר נכון, את ארבעת הברכות, ברכות התורה זה, יש לנו שמה שלושה ברכות, מחלוקת אם זה שתיים או שלוש, ועוד ברכה של אלוקי נשמה, את שתי אלה צריך לשים לב, אם מתפלל תפילת שחרית, ורק לאחר מכן אתה אומר את ברכות השחר, אתה לא יכול לברך את הברכות הללו. לכן, לכתחילה, כל אחד ישתדל להגיד ברכות השחר מוקדם על הבוקר. מי שפספס, יכול להגיד גם במשך היום, רק להיזהר בפרט שאמרנו. יישר כוח. מאיזה גיל, שואלת צופה מסוקרנת, מאיזה גיל, או אולי צופה, אסור מאותו גיל יהיה להסתכל על ילדה. שוב, מאיזה גיל אסור יהיה להסתכל על ילדה? מבחינת כמובן צניעות. טוב, לפי השאלה אני מבין שזה צופה. צופה, לא צופה, כי צופה אין לה בעיה. או שהיא שואלת בשביל אח שלה או בשביל בעלה. אז השאלה היא בעצם, מאיזה גיל האישה נחשבת אישה כדי שיהיה בה איסור הסתכלות על אישה? לא תטורו אחרי לבבכם. מאיזה גיל? איסור ערווה, מה שנקרא. כן, וזה ודאי שעל תינוקת, למשל, בת שנה, שנתיים, אין איסור להסתכל. היא לא מוגדרת עדיין אישה מבחינה הלכת, ודאי שהיא אישה, אבל זה עדיין לא ניכר כדי שיהיה מבחינה אסור. מבחינה סימניה נקרא כן, זה. כן, סימני הנשיות שלה, זה עדיין לא נקרא איסור ומותר להסתכל בה. מאיזה גיל זה יהיה אסור? אז התשובה היא, יש לנו בזה כלל של החזון איש. יש בזה מחלוקת הפוסקים, ואנחנו תופסים את החזון איש באור החיים סימנטת זין, ששם החזון איש כותב שהדבר משתנה בין אישה לאישה. הכל תלוי בהתקדמות שלה, בהתפתחות שלה. יש ילדות שעד גיל 5-6 הם עדיין נראות ילדות קטנות, וזה לא מביא לאדם עירור חס וחלילה. לעומת זאת יש כאלה שהן מתבגרות מהר, ובגיל כבר 5-6, אולי קצת יותר, קצת פחות, כבר יש להם ניכרת הנשיות, וזה יכול להביא חס וחלילה לידי עירור, ולכן כבר מהגיל הזה זה יהיה אסור. לכן בשאלה הזאת הכל משתנה לפי העניין, אינדיבידואלי, פרטני. אינדיבידואלי, בדיוק. אם היא כבר ניכר הנשיות שלה וזה מביא לידי עירור, אז זה אסור, ואם זה עדיין לא, אז זה מתמשך. כמובן שכבר בגיל 10-11, זה גם, הוא לא יכול להגיד שאני לא רואה פה את הנשיות שלה, ויתחיל למצוא לעצמו כל מיני מורה יותר, וכל שכן, כל שכן היא כבר עשתה בת מצווה, שאז ודאי זה נעשה, גם אם הוא לא מרגיש שום דבר. אבל אנחנו מדברים על הגילאים היותר קטנים, 4, 5, 6, שם זה משתנה בין ילדה לילדה. אם זה כבר ניכר הנשיות שלה, וזה מביא עירור, אסור. אם זה עדיין לא ניכר, אז מותר. אוקיי, לשאלה הבאה שמופנית אלינו על ידי הצופים והצופות, בכוכבית 2381, תזכרו את הטלפון הזה, חזק חזק, כוכבית 2381, שאל את הרב, זו התוכנית. והשאלה הבאה, שכחתי לפני כמה זמן אכלתי בשר, האם מותר לי לאכול חלב? שאלה יפה. התשובה היא, לכתחילה ודאי, פוסק מרן השולחן ערוך בסימן פיתת, סעיף א' צריך להמתין 6 שעות בין בשר לחלב. זה חובה, אדם צריך להמתין 6 שעות בין בשר לחלב, אלא אם כן זה מקרים חריגים, שאז אנחנו מקלים בפחות מכן, כל מקרה לגופו. אבל מה השאלה מתי שבן אדם מסתפק? מה הדין? ספק, הוא לא זוכר לפני כמה זמן אכלתי. התשובה היא בכזה אופן, אם הוא באמת מסתפק, כן? לא מעורר לעצמו סתם ספקות, הוא באמת בספק, הוא לא יודע, מותר לו לאכול חלב אחרי בשר. אם הוא לא זוכר מתי הוא אכל, הוא לא יודע, עבר 4 שעות, עבר 5 שעות, הוא לא זוכר, יהיה מותר לו לאכול מאכלי חלב במצב הזה שהוא מסופק, מותר. כל מה שאנחנו אומרים זה רק מתי שהוא יודע. אם הוא בספק, הדבר מותר, ככל, כמו כל המקרים של ספק דרבנן לכולה. שואל אחד מהמאזינים והצופים והצופות, הגעתי לדוכן הירקות והפירות וראיתי פסיפלורה. זה פעם ראשונה שאני ככה מתחזק ואני רוצה סוף סוף לברך על פסיפלורה. אז מה מברכים על פסיפלורה? העץ, הפרי הטרופי הזה, פסיפלורה, מה מברכים עליו? יפה מאוד. יש בזה קצת טעות, המון העם טועים בזה. יש הרבה שמברכים בורא פרי העץ על פסיפלורה, ככה זה נשמע. נכון, הרב יודע, זה נשמע בורא פרי העץ. עץ כמו מנגו. וזה טעות. גם מנגו, כמדומני, זה שיח, אם כבר נתתי את הדוגמה, יכול להיות? מנגו זה לא כמו פסיפלורה, זה כן העץ. אז בואו נבלבל, אוקיי, פסיפלורה. פסיפלורה זה מחלקה נפרדת, אמנם בנראות, אתה צודק, זה נראה אותו דבר, זה נראה עץ לכל דבר, אבל על פי ההלכה, פסיפלורה מוגדרת כמו ירק.
למה? היא בגדר, בשנה בוטנית חקלאית, בגדר שיח? לא. אני אסביר למה היא מוגדרת כמו ירק. ולכן ברכתה בורא פרי האדמה. אדם שאוכל פסיפלורה מברך בורא פרי האדמה. אני יודע שלרבים מן הצופים שלנו זה חידוש, אבל כך פוסק מרן רבנו עובדיה בחזון עובדיה ללכות עורלה, בכרך של ברכות. כך פוסק בשו"ת דברי מלכיאל בחלק A סימן קמ"ג, ויש לזה עוד כמה וכמה מקורות. הסיבה לכך היא מפני שלירק ולפרי יש סימנים מבחינה הלכתית מה מגדיר אותו כמו ירק ומה מגדיר אותו כמו פרי. וכשאנחנו בדקנו את הסימנים של פסיפלורה, עלה בידינו שיש לה סימנים של ירק. הסימנים הם של ירק. דוגמה, אני אביא ככה דוגמה קלאסית לזה, פסיפלורה בשנה הראשונה שלה כבר מוציאה פירות. על פי רוב, בשנה הראשונה כבר מוציאה פירות. זה סימן מובהק לזה שהיא ירק. ככה כותב הרדבז, וככה כותבים עוד כמה מהפוסקים, שפרי שמיד מוציא את הפירות בתוך השנה הראשונה, זה סימן שהוא ירק ולא פרי בעצם, ולכן הברכה היא בורא פרי האדמה ולא בורא פרי העץ. יש עוד כמה סימנים. כן, זה עונה לשאלה. יש עוד כמה סימנים לזה שזה ירק ולא פרי, אנחנו לא נעריך בזה, אבל זה כבר ככה סימן אחד לצופים העיקרים שלנו. יש עוד כמה סימנים, אבל מה שלא יהיה הלכה ולמעשה פסיפלורה ברכתה בורא פרי האדמה ולא העץ. כך פוסק מרן רבנו עובדיה והמקורות שהזכרתי. יפה מאוד, יישר כוח, מעניין מאוד, וואו, כל השידור הנפלא הזה. האם מותר לעשות קרח בשבת? האם מותר לעשות קרח בשבת? התשובה היא דעת מרן רבנו עובדיה ביחווה דעת חלק א' סימן למד, שמותר לעשות קרח בשבת. הוא כופל את זה גם כן בשו"ת יביע אומר בחלק ד' סימן כ"ח. מותר לעשות קרח בשבת, אין בזה חשש, אין בזה שום בעיה, לא מצד נולד, לא מצד בונה, כל מיני סיבות שיש מהפוסקים שרצו לאסור. הלכה ולמעשה מותר לעשות קרח בשבת. אוקיי, לשאלה הבאה, עיתונים שיש בהם דברי תורה, האם מותר להיכנס איתם לשירותים? התשובה היא כך, אם הדברי תורה נמצאים בתוך העיתון, באופן כזה שיש לנו משתי הצדדים של הדברי התורה, מהצד של הקריחה, נקרא לזה, ומהצד של הסגירה, יש דברי חולין, כתבות על זה, כתבות על זה, ובאמצע הדברי תורה מותר להיכנס עם זה לשירותים. כך פוסק הרב אלישיב בספר אשראי של הקהל. למרות שאני לא הייתי מעז, כן, אני... הגאון הרב אלישיב פוסק הדור, אבל אני לא הייתי כזה בהרגשה. אנחנו עם תהלכה, הרב יהודה. צריך לומר, כן, בבקשה. אין מה לעשות. אתה צדיק, זה לא כולם צדיקים. לא, זה יפה, ואם הרב אלישיב פוסק, אני רואה בעיניים עצומות לעשות את זה. כן. אבל, כן. אז הרב אלישיב באשרי איש חלק א' בפרק חפתת, פוסק שמותר להיכנס לזה לבית הכיסא לשירותים, רק צריך להיזהר, לא חס וחלילה לעיין בדברי התורה, כי אם הוא מעיין בזה הוא יבוא לידי עירור דברי תורה, וזה דבר השם בזה, חס וחלילה שהוא לומד דברי תורה בתוך בית הכיסא, זה לא ראוי, לא נכון, לא נאה ולא יאה. אז כל מה שאנחנו רואים, הכוונה היא להיכנס עם השירותים, לקרוא את הכתבות, את דברי החולין שיש בעיתון. את הדברי תורה ודאי שאסור לקרוא בשירותים, אבל כמו שאמרנו, באופן כזה שיש, נקרא לזה חציצה, משתי הצדדים של הדברי תורה, מהצד הזה ומהצד הזה, ובאמצע הדברי תורה, מותר להיכנס לזה לבית הכיסא, אין לזה חשש. כמובן נציין שמבחינה בריאותית, לא בריא לשבת באופן ממושך או באותו בית כיסא, סליחה שאנחנו מפרטים את זה, ואז לפתח כל מיני מחלות לא נעימות, שיהיה הרבה זמן, מה שנקרא, להתפטר מהן. זה עצה טובה של אנשים שהם נוסעים בחיים ומבינים כל מיני אנשים מסביב שחוו כל מיני דברים לא נעימים. לא בריא לשבת. מסיימים את מה שצריך שם, פשוט קמים והולכים. זה כדאי לומר את זה, כי אנחנו רוצים לדאוג לחיים בריאים של אנשים. ובכן, השאלה הבאה, האם אחרי תרומת דם צריך ליטול ידיים? אולי זה דומה לנטילת ציפורניים, זאת אומרת, נצלתי את הציפורניים, גזזתי או הסתפרתי. ששם כן צריך ליטול ידיים, אין גם פה. כן. אז לפני שאני אענה על התשובה הזאת, אני רוצה להזכיר משהו שהוא לא קשור לשאלה הזאת, אבל הוא מאוד חשוב לצופים שלנו. אנחנו יודעים שבן אדם שקם בבוקר צריך ליטול ידיים, בן אדם שאכל, אוכל לחם יותר נכון, צריך ליטול ידיים, בן אדם שיצא מהשירותים צריך ליטול ידיים, אבל ישנם עוד הרבה דברים... אולי נוסיף את השאלה הבאה כבר בפנים, בן אדם שישן שינת צהריים, האם צריך ליטול ידיים גם? טוב, אז אני אדבר גם על זה כבר, אני אעשה סדר בדברים. ישנם עוד הרבה דברים שמחייבים אותנו בנטילת ידיים. מרן השולחן ערוך באור החיים סימן ד' סעיף י"ח פוסק, אדם שיוצא, אני לא אזכיר את כל הדברים, אבל אני רק אתן לכם דוגמאות שתבינו שאתם צריכים ללמוד את זה, ולהקשיב לשיעורים, להקשיב לתוכניות, כדי לדעת מהי ההלכה. אדם שיוצא מבית הכיסא, דהיינו שירותים, מבית המרחץ, מבית הקברות, נוטל ציפורניים, מסתפר, מקיז דם, וישנם עוד כמה וכמה דוגמאות שלא נמנה אותם כרגע. שזה בדיקת דם של היום.
כבר אנחנו נדבר על בדיקת דם. אוקיי, התכוונת בדווקא הרב. אני מצטט על לשונות. כל הדברים הללו, אדם שעשה אותם חייב ליטול ידיים. ליטול ידיים, אני לא מתכוון עם כלי, מה שנקרא נטלה, כמו נטילת ידיים של בוקר, ונטילת ידיים של לפני הסעודה, לפני שהוא אוכל לחם. נטילת ידיים במקרים האלו, הכוונה היא שטיפת הידיים בברז, לכתחילה בבית הכיסא, כדאי לשטוף 3 פעמים, בשאר הדברים יש מקום להקל אפילו בפעם אחת, לא ניכנס לזה, זה לא הנושא שלנו כרגע, אבל כשאני אומר נטילת ידיים, לא הכוונה עם כלי, אלא הכוונה שטיפת ידיים. נטילת ידיים עם כלי זה חובה רק בבוקר ולפני הסעודה. כל שאר הדברים שאומרים נטילת ידיים, הכוונה שטיפת ידיים. על כל פנים, איך שלא יהיה, צריך לשטוף את הידיים לאחר העשייה של זה. תספורת למשל, הרבה אנשים לא יודעים, צריך לאחר מכן לשטוף את הידיים, לכתחילה גם שמה, 3 פעמים, זה הלכה מפורשת בשולחן ערוך. גם שמה לא חייב כלי. כמו שאמרתי, חוץ מבוקר ולפני הסעודה, כל שאר הדברים שמחייבים אותנו נטילת ידיים, כהנים כן צריכים לטול ידיים מכלי, אבל אני מדבר לעמך בית ישראל, כל הדברים הללו, שזה בית הכיסא, בית המרחץ, תספורת, נטילת ציפורניים, בית הקברות, כל הדברים הללו, מעיקר הדין לא חייב כלי. מי שמחמיר כלי, יכול תבוא עליו הברכה, היכל קודש כותב שכן צריך לעשות כלי, יש מקורות לעשות את זה עם כלי, אבל מעיקר הדין לא חייב כלי, יש מקומות צריך 3, יש מקומות שמספיק פעם אחת, בהזדמנות אנחנו בעזרת השם, אם יש שאלות על זה, אז אנחנו נפרט יותר את ה... וכאן אתה מסיק שגם שנת צהריים לא מחייבת. כן, כן, אני כבר אגיע לזה, בבקשה. אנחנו יותר נפרט את הדינים. על כל פנים, בנוגע לשאלה שהרב יהודה הזכיר לנו עכשיו, האם על בדיקת דם צריך ליטול ידיים, התשובה היא על בדיקת דם לא צריך ליטול ידיים. אף על פי שעל הקזת דם פוסק מרן השולחן ערוך בסימן ד' סעיף י"ט שצריך ליטול ידיים, לגבי בדיקת דם זה שונה ולא צריך ליטול ידיים, כך פוסק הלקט קמח החדש בסימן ד' סעיף קטן פ"א, ועוד רבים מהפוסקים, לא צריך ליטול ידיים, לא על בדיקת דם, לא על בדיקת סוכרת, כל הבדיקות שמוציאים דם לא צריך ליטול ידיים. לגבי שנת צהריים פוסק הרמה בסימן ד' בסעיף תתוו, כדאי ליטול ידיים, אדם שישן צהריים, שינה ככה טובה, שנץ של שעה, שעה וחצי על המיטה, כדאי שיטול ידיים, אבל בלי ברכה. בלי ברכה. אבל עם זה כלי. לא כמו בוקר. בזה ייטול את זה עם כלי. בזה זה שונה משאר הדברים שאמרנו, שמה ייטול את זה עם כלי, אבל בלי ברכה. אבל בלי ברכה. היא ברכה שייכת רק לבוקר. רק בבוקר או לפני הסעודה. כל שאר המקרים זה נטילת ידיים, חס וחלילה לא לברך. נטילת ידיים בלי ברכה. כוכבית 2381, כוכבית 2381, הייתה חוויה נפלאה להיות עם הרב. גם לי, תודה רבה. איכשהו הספקנו ככה את כל השאלות, למרות שיש עוד הרבה שאתם תשאלו בעזרת השם, יישר כוח גדול הרב. תודה רבה לך, יהודה. הרב הגאון הרב נריה ברבי שליטה, חתנו של הרב הגאון הרב יגאל כהן שליטה, ענפים, שאל את הרב, תודה לעידו, תודה לכל הצוות, רבי משה נחמן היקר. משה נחמן היקר, יישר כוח גדול. אהוב ליבנו. תודה, תגידו לחברים, למכרים, תמשיכו לצפות, תחכימו ונהנה כולנו ביחד. נשמח להיפגש בעזרת השם. בתוכנית ההלכה המרתקת הבאה.